שניזוקו, חלק קשה יותר, חלק קשה פחות. כולם עם מסכות? כן. 23 החודש, 10 בלילה, שוב הזקה. לצלם את אבא. רדיו, תחיקו את הרדיו. רדיו. שוב מעונן מעל מערב עיראק, אף אחד לא מאמין לי. אמשיך למסור לכם אינפורמציה. זה לא נפתח. אני אומר שאפשר, בין לבין, נשמע את הרגילה שלנו, גם בסרטוצות. מה זה? זה לא נפתח. דובר צה"ל מודיע עקב התקפת טילים על ישראל הופעלה אזעקת אמת. מה זה? על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר בחדר אטום. לאטום מסביב לדלת בסרט הדלקה ולהדק סמרטוט רטוב בתחתית הדלת. יש להקפיד שהילדים חבשו נכון את אמצעי המיגון. יש להמשיך ולהאזין להודעות ברדיו ובטלוויזיה. כאמור, כל ישראל מגלי צה"ל, זו הייתה אזעקת אמת, מיכה פרידמן, שוב ההודעה. יש לבדוק שהילדים חבשו את המסכות בצורה הנכונה. יש להמשיך ולהאזין. בוא נשמע את זה. יש לי פיפי. יכולת לעשות פיפי במקום לרוץ להביא את המצלמה. אין לי פה ניילונים, אין לי פה כלום. אלה מכם שהאזעקה תפסה אותם באמצע הדרך במכוניות, אנא עצרו את המכוניות, סגרו את החלונות וחיבשו את המסכות. אלה מכם שהאזעקה תפסה אותם בבתים, אנחנו כבר מורגלים בתרגולת. אנא היכנסו ללא היסטריה לחדר האטום, שימו את המסכות עליכם, חיבשו את הממ"טים ואת המסכות על הילדים, אבל לא להכריח אותם בבקשה. אם הילדים מתנגדים, אפשר להמתין, אפשר להסביר להם. ועכשיו, ההודעה בצרפתית. תפסיק כבר, נו! Une fois à l'intérieur, il faut fermer hermétiquement la porte avec du ruban adhésif et placer une serpillière mouillée contre le bas de la porte. אבל כבר צילמת זה, כל הזמן אותו דבר אתה עושה. זה טוב, תמשיכי, זה מראה את הלחץ, תמשיכי ככה. אין לי שום לחץ, זה מעצבן אותי שבאמצע דבר כזה. חבר, חבר, חבר. טלוויזיה, עכשיו בזה הרגע משודרות שם הוראות שיכולות... תפסיק, אני מפוצץ לך את זה. דני, תפסיק! לא, תגביה עדיין, לא שומע. איזה טובה.